מחשבי כף יד, מצלמות דיגיטליות, ווקי-טוקי, מברשות שיניים חשמליות, שלטים. בכל מקום בו אנו נמצאים, אנו משתמשים בגאדג'טים הפועלים על סוללות. סוללות הן חלק בלתי נפרד מחיינו. הן מעניקות לנו נוחות וניידות בעת השימוש בגאדג'טים כאלה. עם זאת, שימוש לא אחראי בסוללות חד פעמיות מהווה איום על הסביבה. GP Batteries היא יצרנית הסוללות המובילה בעולם, ומשום כך החברה חוקרת בהתמדה ומספקת את פתרונות האנרגיה הניידת הטובים ביותר ללקוחותיה. אך זו אינה הדאגה היחידה שלנו. יעד לא פחות חשוב הוא פיתוח של מוצרים ידידותיים לסביבה. לאחר שנים של מחקר ופיתוח, GP Recycle הוא החידוש האחרון של GP Batteries. GP Recycle משלב טכנולוגיית סוללות חדשנית. זו הסוללה הירוקה למאה ה-21. הסוללה משלבת בין כל היתרונות של סוללות אלקליין וסוללות נטענות. הסוללה פותחה כפתרון לצרכים הסביבתיים, הכלכליים ולדרישות הנוחות. לסוללת GP Recycle אחת יש עד 1,000 מחזורי טעינה חוזרת ושימוש, דבר המצמצם את כמות הסוללות המושלכות. כלומר, סוללת GP Recycle אחת שווה ל1,000 סוללות אלקליין חד פעמיות. GP Recycle אינה רק סוללה מובחרת וידידותית לסביבה, אלא גם מהווה חיסכון נפלא עבור הצרכן. הודות לפריצות דרך טכנולוגיות, GP Recycle נהנית מיכולת שמירת טעינה חסרת מתחרים, והיא מסוגלת לשמור כ-85% מהאנרגיה השמורה בה, גם לאחר 12 חודשים של חוסר שימוש. הסוללה הוטענה מראש והיא מוכנה לשימוש מיידי לאחר הרכישה. GP Recycle מתאימה לכל היישומים, החל בהתקנים זוללי חשמל כגון מצלמות דיגיטליות, וכלה בהתקנים לשימוש לא רצוף כגון פנסים חשמליים וגאדג'טים שאינם צורכים הספק רב כגון שעונים, מעוררים ושלטים. כעת, הבה ונצפה בהדגמה פשוטה אשר ממחישה את הביצועים המעולים של GP Recycle בהתקנים זוללי חשמל. המצלמה הדיגיטלית הפועלת על סוללות GP Recycle מסוגלת לצלם מספר תמונות גבוה פי 4 בהשוואה למצלמה הפועלת על סוללות אלקליין רגילות. כמו כן, ל-GP Recycle ביצועים חסרי תחרות בתנאי מזג אוויר קשים. הבדיקה הוכיחה כי סוללות GP Recycle עמידות למשך זמן כפול מזה של סוללות אלקליין רגילות בטמפרטורות נמוכות המגיעות ל-0 מעלות צלזיוס. משפחת סוללות GP Recycle מורכבת ממארזי סוללות בגודל AA ו-AAA, וכן מערכות המגיעות עם מטען. מטענים זולים, מטענים זריזים ומטענים מהירים, זמינים כדי לתת מענה לדרישות השונות של הלקוח בנוגע לזמן הטעינה. GP Recycle, הפתרון הטוב ביותר לאנרגיה ניידת במאה ה-21. ל-GP Recycle 1,000 מחזורי טעינה חוזרת. הסוללה מוכנה לשימוש בזמן הרכישה ושומרת את רוב האנרגיה שבה, גם אם לא הייתה בשימוש במשך שנה. GP Recycle, פירושה חיסכון רב. GP Recycle, הסוללה בה תבחר היום. GP Recycle